מה קורה חברים? כאן סקייג'ו בעוד סרטון, וזה חלק רביעי בגלל שכולכם הפכתם לסטוארדים, נראה לי, לא בטוח, אבל כן, חלק רביעי של הסדרה של איך להשתפר. יאללה, בואו נתחיל. אז היום זה חלק רביעי כמו שאמרתי באינטרו של איך להשתפר. אז כן, בואו נתחיל. דבר ראשון זה מן הסתם האהוב עליי, קופסאות. אז משהו טוב לדעת, פירמידות יכולות להגיע יותר רחוק מכל בנייה במשחק. כאילו הם יכולים להגיע למרחק של יותר מ3 בלוקים. אבל מה שאני אוהב לעשות זה לעמוד פה, להעביר ככה ועד לעשות 2 קירות. עכשיו תלוי איפה הוא, נגיד הוא כאן, מסתכל עליי כאן, אם מסתכל כאן עושים מכאן, ואם מסתכל מכאן. אז מה שאני אוהב לעשות זה, אם הוא סווט, לראות מתי שאני אתחיל לכתוב, הוא יעשה אדיט עליך ככה ויראה לך בפנים. אז מה שאני אוהב לעשות זה לחשוב את הקיר של עצמי, לעשות אדיט ואז לעשות ריסט, ככה שמתי שהוא יחצוב את הקיר פעם אחת, אז אני פשוט יכול, מתי שהוא יראה על הקיר, מתי שאני אעשה ריסט, אז הקיר יישבר ואני אוכל לראות עליו. עוד דרך שאני אוהב זה דרך רגילה, שזה ככה. יש 2 דרכים. דרך ראשונה לעשות כזה עוד קופסה לידו, ומתי שזה אתה מתחיל לחשוב לו על הקיר, הוא עומד, אם הוא סוט הוא עומד לעשות עליכם אדיט, אז מה ישר אחרי שהוא עושה את האדיט פשוט תעשו ככה, ואז אתה מוגן ואתה יכול לברוח מאחורה. עוד טיפ כיף זה מתי שאתה הולך מאחורה ואם הוא עוקב אחריך, אתה יכול להסתכל למעלה, כאילו נגיד לתת עוד קופסה, אז הוא ינסה לקפוץ לתוך הקופסה הזאתי ולשבור את כל הבניות עם העיר שלו. אבל מה שאתה רוצה לעשות זה להסתכל למעלה ולבנות רמפה, לעשות את זה עד שהוא עוזב אותך. לא חייב מהר, רואים, לא חייב להסתכל רק למעלה, כי אז זה יעצור לכם את המובמנט, ומתי שהוא עזב אתכם אתם יכולים להמשיך למלא את החיים או מה שעשיתם. עכשיו בואו נלמד את 2 דברים החדשים שאני יצרתי. דבר ראשון, ה-90 שלי, אז אני בונה ממש גבוה, כי אפשר לבנות עם קירות ממש רחוק, ואז עושה ככה, לוקח את זה ופשוט עושה את זה בפעם, ואז ממשיך לעשות את זה. הבנתם לי? ככה משהו כזה, סתכלו ככה, ואז כאן. עוד דבר זה איך ללכת, כאילו נגיד אתה רוצה להסתובב לתוך הזון, כאילו לתוך האזור המוגן, בלי שיראו בך נגיד בטורניר או ברנקד,
אתה בונה רצפה, קיר, בזמן שאתה בונה קיר, קפיצה. אני אעשה את זה לכם את זה בסלואו מושן, רק שנייה, ממש סלואו מושן, לא כזה סלואו מושן, אבל אין מה לעשות. קיר, קפיצה, אני צריך את המומנטום, אז קיר, שנייה, קיר, או שאפשר לעשות את זה, או שאפשר לעשות ככה, ולקפוץ על הרמפה הזאת. אני פשוט לא מצליח, לא יודע למה. אז כן, עוד דבר מגניב מאוד, זה טריק קצר עם המדרגה. עם המדרגה אפשר לעשות משהו שכל בנייה אחרת לא יכולה לעשות. בלי לעשות ריסט ועד לעשות את זה, אתה יכול לעשות את זה רגיל, ככה. ולא רק עם זה, עם הדוגמה הזאתי. אני יכול לעשות ככה, להעביר את זה לככה, ולחזור ככה. אתה יכול לעשות הרבה דברים עם הדבר הזה. לא חייב לעשות רק דבר אחד. והנה, בזה שאני לא צריך לעשות את זה, אני עושה את זה. איזה כיף. עוד דבר, זה, יש דבר שקוראים לו מונגרל קלאסיק. שזה כזה, ככה. כולכם מכירים את זה, נכון? אם לא שאלתי. אז מה שמונגרל עושה, זה מתחיל עם הזה הרגיל שלו, ככה, ואז זה ריצת לקיר, עושה חלון ויורה. עכשיו, אני לא יודע מה קרה למובמנט, אני לא הבנתי מה קרה למובמנט שלי, כי הוא היה מאוד קרוב. עכשיו זה יהיה רגיל, יופי. אם אתם שואלים, יובל, איך אתה יודע את כל הדברים האלה? אל תשאלו אותנו עוד. סליחה. יש בן אדם שקוראים לו קן בינגס, שהוא אחד המורים לפורטנייט הכי טובים במשחק, הוא לא לימד אותי, כאילו לא היינו בשיחה אחד על אחד, יש לו גם ערוץ יוטיוב, אני אשים אותו בתגובות. כנראה לא מבין מילה ממש שאני אומר כאילו מאנגליה, כאילו לא מאנגליה, מטקסס, אז הוא מדבר אנגלית והוא לא מבין אנגלית. גוגל טרנסלייט כנראה, אבל כן, הוא עזר לי ממש בתהליך של להפוך לפרו. ואם יש עוד משהו, תשמשו אותי, או שתשלחו לי משהו בוואטסאפ, או ששימו לייק, לא יודע איך זה יעזור לכם, אבל זה עוזר לי. ויאללה ביי. אז כן, אם נהנתם, שימו לייק וסאב פה למטה. אני אשמח מאוד אם תשימו סאב, אני מנסה להגיע ל50 עד סוף השנה. אולי אני אגיע, אם אעזור אתכם. אולי, maybe, בבקשה, פליז. טוב, סוף. וכן, אז יום טוב וביי.